שלום לכולם, אנחנו מתחילים את ספר דברים. ספר דברים, ספר מוזר קצת ומעניין. משה רבנו מלמד אותנו איך נפרדים ממשה, מהי פרידה בכלל, ואיך נכון לגשת על המציאות החדשה של ארץ ישראל, שאליה לא זכה להיכנס משה. משה רבנו קודם כל מסבר את כל הסיפור מההתחלה, מספר היסטוריה, וכי מה הערך יש על לחזור על הראשונות. אז הרבה עסקו באמת בלבדוק איפה הוא, לא בדיוק חזר אותו דבר, אבל באופן עקרוני משה חוזר על מה שהיה, מספר את הסיפור, ובהמשך גם נקבל את התורה מחדש ונעמוד במעמד הר סיני ועשרת הדיברות בפרשת ויתחנן. ואני חושב שיש כאן יסוד מאוד מאוד חשוב. הדור של המדבר יכל להסתכל על התורה כמשהו מאוד מאוד עליון, מאוד מרומם, מאוד שמימי, מאוד אצילי, לאור דמותו של משה רבנו. והכניסה לארץ יכולה להפוך את כל הסיפור שלנו למשהו מאוד מאוד לא קשור, מאוד מאוד לא שייך. ומשה רבנו עומד ומתאר שוב את כל הסיפור מההתחלה, כמו שאדם מסתכל אחורה על החיים שלו ופתאום קולט שיד השם הייתה שם. הוא מתחיל לאור החיים שלו לפתח אמון שיהיה בסדר, לפתח אמון בחיים בעצמם. ערב הכניסה לארץ, הסוגיה הכי בוערת אולי זה האם התורה השמימית, המדברית הזאת, יכולה להיכנס לארץ, יכולה לגוע באדמה, יכולה להיכנס לכל מורכבויות החיים ולתת בהם אמון. משה רבנו אומר, אם תסתכלו אחורה, עברנו הרבה דברים, הרבה ירידות ועליות ומפלות ופסגות, והכניסה לארץ היא לא סותרת את זה. התורה של משה היא תורה שנותנת אמון בחיים, בארץ, ברגבי האדמה, עם כל המורכבויות והקשיים שבה. נאחל לכולנו באמת חיים של תורה, חיים שהתורה ממש מושרשת בתוכה. שבת שלום.